אז אנחנו קוראים בספר כתבי בעל הסולם, עמוד 58, את המאמר מבשרי, אחזה אלוקיי. כותרת ההכשרה לגידול הנשמה. כמו שלא יוכל לקיים גופו בעולם מבלי שיהיו בידו ידיעות בשיעור מסוים מסדרי הטבע הגשמיים, כמו ידיעות אלו הם הסמים ממיתים, ואלו דברים שורפים ומזיקים, וכן ידיעה ועומד מה שבלב חברו, אשר בלעדיהם אין לו זכות קיום בעולם החומרי. כמו כן ממש, נשמתו של אדם אין לה זכות קיום בעולם הבא, זולת בהרכש לה שיעור ידיעות בסדרי טבע מערכות עולמות הרוחניים ושינוייהם וזיווגיהם ותולדותיהם. והנה, שלושה זמנים מבחינים בגוף. האלף, מעט ביאתו לעולם. אז אין לו שום ידיעה. וכל הידיעות הנחוצות לקיומו הוא על ידי אביו ואמו, ומתקיים בכוח שמירתם בחוכמתם. זה מצב קטנות א'. הבית, הוא כאשר גדל ורכש לו מקצת ידיעות, ואז נשמר מדברים המזיקים לגופו בשמירה משותפת, הן מכוח אבא ואמא והן מכוח עצמו. וזהו קטנות ב'. הגימל הוא מצב הגדלות, אשר אז רכש לו ידיעות בשיעור המספיק לחיים להיות נשמר בשמירה בשיעור נכון כדי להתקיים. אז יוצא מרשות אביו ואמו ורוכש לו הנהגה עצמית. וזהו מצב ג', שהוא מצב הגדלות. כמו כן, בעניין הנשמה, האדם מתגלגל עד שזוכה להשיג חוכמת האמת על בוריה. ובלעדיהם לא תבוא הנשמה לגידול קומתה. ולא שהידיעות שבידו הם מה שמגדילים קומת הנשמה, אלא שטבע פנימי הוא בנשמה, אשר לא תזכה במעשה ידיה להתגדל על ידה, בטרם הגיע לה ידיעות טבעי הרוחניים, וגידולה תלוי בשיעור ידיעתה. והטעם הוא, כי אם היה לה יכולת לגדול בלי ידיעה, הייתה נזקת. כמו התינוק מחוסר ידיעה, אין בו כוח ללך. ואם היה לו כוח ללך על רגליו, היה מפיל עצמו לאש. אמנם, עיקר הגידול הוא על ידי מעשים טובים, והמה תלויים בהשגת חוכמת האמת. ושניהם, הידיעות והמעשים הטובים, תלויים בהשגת חוכמת האמת. ושניהם באים ביחד, מטעם הנ"ל. וזה סוד, אם לא תדעי לך, צאי לך, פוקי וחמי וכו'. ולכן, כל נשמה שלמה משיגה כל הנשמות, מאדם הראשון עד גמר התיקון, כמו אדם המשיג את מכריו ושכניו. ועל פי ידיעותיו, הרי הוא נשמר מהם, או שמתחבר ומתקיים עמהם. ולא יהיה הדבר לפלא איך ישיג כל הנשמות כולן, כי הרוחניות אינה תלויה בזמן ומקום, ואין מיטה תמן. אנחנו בכותרת גוף ונשמה. כל גוף הוא קצה רוח וסווה רוגז, כי חיותו הוא דרך גלגול בשבע שני רעב ובשבע שני הסובה.
וחוק מחויב הוא אשר שני הרעב משכיחים את שני הסובע, והגוף חוזר ומתגלגל ביניהם כמו אבנים שחקו מים. ועוד נוספה לו צרה מקפת, באשר ידמה בעיניו אשר חברו שרוי בטוב. וזה נמשך מכך אשר הנשמה ביסודותיה נשחקת בין יצר הטוב ליצר הרע ומתגלגלת ביניהם. לפעמים יוקל לה על ידי מקיף יצר הטוב, ולפעמים נוסף לה צרה ממקיף יצר הרע. כותרת: השגת ידיעות בגשמי וברוחני. אין בין גוף ונשמה, אלא שזה נמשכו לו מקרב בטבע ומעצמו, וזו מקריאה נמשכים לה על ידי עבודה, ומטבע של יחס משותף מרוחני לגשמי. נוסף הרוחני על הגשמי, אשר בגשמי יושג מציאות גם בלי שישיג מקרב, כמו שישיג שקטן הוא רך בשנים, אף על פי שאינו יודע טעם הדבר. וכן, לא ילעוס דבר המזיק לו. אבל ברוחני לא יושג שום מציאות בטרם יודע מקרב ותוצאותיו. כפי שיעור ידיעת המקרים, כן השגת גדלותו עצמו והשגת מציאות רוחנית שבסביבתו. כותרת: גילוי פעולות הבורא בהעלמה. ויהיה אצלו אמון שעשועים יום יום. ופרשו חז"ל להודיע אשר לפני ימות המשיח, כשמקבלים גרים, יוצאים לקראתם בעלי האומנויות, וכל אומן משתעשע עמו. ביומו הראשון מגלה האור, השני עושה רקיע וכולי, שהמה ששת ימי המעשה, וכולם מתענגים לשבות ביום השביעי ונותנים בו קדושה וברכה לעולמות. וזה שאמרו חז"ל, אשר לפני מביאי ביקורים כל בעלי אומנויות עומדים לפניהם. פירוש: דווקא בשעה שנקראים חכמים ואבן. אבל אין בעלי אומנויות עומדים לפני תלמידי חכמים ואבן. בואו ראה כמה גדולה מצווה בשעתה ודוק. מעלת יום השבת היא שבו הברכה והקדושה לתקן כל ימות החול, ואף על גב שלפי הראות צריך להיות אשר התיקון תלוי בימי העבודה ולא ביום השביתה, שבו לא פעל מאומה. לא כן הדבר, אלא שבברכה וקדושת השבת לתקן ימות החול. והנה כל תיקון לכאורה לעבודה הוא צריך, אלא באמת אין כוח הבורא מתראה בשלמות זולת בהעלמה. כי בהינטל כוח ההעלמה מן העולם, תכף מתגלה השלמות מעצמו. וכמו הזורק מתהו לרקיע, הרי מתהו פורח כלפי מעלה, בהיות כוח הזורק מדובק בו. ולכן משך כל הפריחה מיוחס לכוח הזורק. וגם חוזק כוח הזורק מתגלה בזמן ההוא. לעומת זאת, כל משך זמן חזרתו ליפול לארץ, אין כוח הזורק מיוחס לנפילה כלל, ומעצמו שב לשורשו בלי שום עזר. בערך זה, בכל ההעלמות נראה פעולות הבורא. אבל בשובו אל השלמות
אינו צריך לשום פעולה וכוח, כי בהינטל הכוח המונע, אזי מעצמו שב לשורשו ולשלמותו. וזה סוד, והישבות אלוקים ביום השביעי, כי בו שבת מכל מלאכתו. דהיינו, שביום זה הוסר כוח פעולת הבורא מהעולם, אשר בכל משך ימי המעשה היה הולך ופועל להציב אותו בצורתו כמו שהוא. אבל ביום השביעי לא פעל שום כוח, אלא הניחו, כמו שכתוב, והסירותי את כפיי. וממילא מוטבע כוח השלמות דווקא ביום הזה, שלא יפעול כוח העלמה כאן, ואבן. כותרת, כן. השגת צורה, הצורה הרוחנית. כן, השגת צורה רוחנית, בשתי צורות שלה ישיגה המשיג. האלף, שלא תהא דמיונית בשום פנים. הבית, שלא יהא מסופק בהכרתה, כמו שאינו מסופק בחיות שלו עצמו. והשם רוחניות יורכן, שדימו אותה לרוח, שאף על גב שאין לרוח שום קצה ותמונה ומראה, מכל מקום אין לך אדם שיהיה מסופק במציאותו, מחמת שחיותו תלוי בו. כי בבית שנשאב מן הרוח, אם יוליך שמה את החי, הוא ימות. אם כן, מציאותו ברור, כי הוא חייב. ומגשמים יכולים להבין ברוחני, כי מהות השכל הפנימי דומה לפנימיות הגוף, שנקרא נפש כל בשר, שהוא בחינת הוויה וחסרונה עימה, כנזכר לאל. וכמו כן, פנימיות השכל, שנקרא נפש השכלי, הוא גם כן הוויה בעל חיסרון ודוק היטב. כי בריאה כזו שמרגשת את הווייתה, מרגשת חסרונותיה. מה שאין כן בעלי חי, הנחסר להם שכל זה לגמרי, ונעדר ממנו נפש השכלי ופנימיותה. ומרגשת מחמת זאת את חסרונה בשיעור הנחוץ לקיומה הגופני. וכפי קביעות הרגשות החיסרון, נמדד לה חיותה. ואם לא תהיה מרגשת בחינת חסרונה, אז לא יכולה להזין את עצמה להמשיך הווייתה, ותמות. ולא עוד, אלא ששיעור גודלה ובריאותה תלוי בשיעור גודל הרגשת החיסרון, כמו גוף הגשמי, אשר כל הבריא ביותר מרגיש רעבון ביותר, ועל כן אוכל ביותר, וממילא מתרבה שיעור דמו ובריאותו יותר. כותרת, הצורך בהשגת המעציל. אך עדיין צריך לדעת מה החיסרון שמרגיש הנפש השכלי. ואומר לך שזהו חסרון השגה את מעצילה. כי נחקק בטבעה להשתוקק מאוד לדעת מעצילה ובוראה. וזה מתוך שמרגישה את הווייתה עצמה, ואבן. ופירוש, גדריה בעצם הוכנו כן לחפש מה למעלה וכולי. ואין לומר שחיסרון זה אינו מגודר בהשגת מעצילה, אלא רדופה היא אחר כל נסתרות, וברצונה לדעת על הדברים האל-טבעיים ועל הגלגלים ועל מה שבליבו של חברו וכדומה. וזה אינו כפי הכלל שכתבתי למעלה,
אשר פנימיות הדבר הוא, מה שאינו יוצא חוץ הימנו, כי אם כן, לא יצויר באופן זה חסרון השגה זולת בבוראה. והרי ברור אשר רק השגה זו היא חיסרון פנימי, שאינו נקרא פועל יוצא. מה שאין כן, חקירה בנבראים היא פועל יוצא לזולתה. שאלמלא לא היו נבראים עוד בעולם, למשל, אם הייתה נבראת יחידה, לא הייתה רדופה להשיגן כלל. אבל השגת מאצילה, זה חיסרון כלפי עצמה, וזה הווייתה. דהיינו, מרגישה עצמה בבחינת נאצל. ודוק ותבין אשר כל מקריה סובבים לזה. וזה החיסרון שמרגישה שתוכל להשיג את מאצילה. ובגודל הרגשתה, המראה הזה, נוכל לשער מידה במידה, גודל מידת גופה עצמה. ודוק היטב. כותרת השגת המאציל. והנה כתוב, כי לא ראיתם כל תמונה. וזה צריך פירוש, כי מי פתי יחשוב ויהרהר, אשר שום דמיון גשמי ייפול בהבורא יתברך. והאמת, אשר על כן יש בהעולם בחינת השגה בהבורא יתברך, כי אין שום רצון מתעורר במה שאינו במציאות. אלא יכולים אנו לדון בזה במין הרוחני ובסדריו היותר רוחני מכל המציאות. וזה עניין השכל, אשר צורתו התאחז בהרגש האדם בהבחנת אמת ושקר. אשר הבחנה זו נקרא גוף השכל, לעיני ראיית הגשמיים, והבן. אשר על כן נאמר הבחנה זו, שהיא חלק אלוקי ממעל, שזה באמת מופשט מכל דמיון, רק נאחז בחושים, ונקרא החלטה או מציאות או אפיסת מציאות, המתברר בחוקים ודרכים, אשר המשפט הזה נקרא גוף השכל ותמונתו, והבן. ועל כן, ועל זה נוכל לומר שהמשפט הזה הוא חלק אלוקי ממעל, שעל כן תמונה זו נמצאת בכלל עצמו, והרגשתו את עצמו ומציאותו. ודוק. ועניין תמונה במשפט הזה היא צורה שלמה וקבועה על מצבה, אשר אי אפשר להתחסר בכולו או במקצת, ונקרא צורה מוכרחת ומחויבת בלי תוספות ובלי מגרעת. וזה סוד אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמנעום. אשר במאמר אנוכי נכלל גם לא יהיה לך. פירוש, שאם היה נגלה עליהם הקדוש ברוך הוא במשפט המחויב, אז לא יצויר שום תורה ושום עזרה. לא יהיה לך, אלא הקדוש ברוך הוא נגלה עליהם במשפט רצונו, ולא מחויבת היה. כמו אדם המראה אושרו לחברו, ואומר לו, ראה שביכולתי להראות לך, ואינך עכשיו מכיר כלל באושרי, והתאמץ את עצמך לזכור צורה זו, ואז יהיה ברצוני ליתן לך חלק מאושרי. ומכל שכן, שתראה כל אושרי, רק שיהיה שמור לך בזיכרונך צורה זו,
דהיינו שההחלטה זו לא נתתיה לך בחיוב, שאין מושל עליו, אלא שאני המושל, כי לי כל הארץ. כל הראייה ברצונו הפשוט, וכשארצה, לא תזכור אפילו מה שראית במראה. וכשארצה, תראני תמיד. ולא עוד, אלא גם אזכיר לך כל הנשכחות. וזה מתכלית פלאי הבורא יתברך שמו, אשר לא יצויר כלל בשום שכל, דהיינו להשכיל על עניין בתכלית ההחלט, וישאר שכלו של האיש הזה, והוא ברצונו, ולא בחיוב, להיות נשאר לממשלת עליון.